אהלן, זה ערב טוב. שמח לראות אתכם פה. היום אנחנו נדבר על סקאלה, ובעצם תראו למה אני חושב שסקאלה היא שפת תכנות הכי טובה שעבדתי איתה בינתיים. למישהו כאן יצא כבר לעבוד עם סקאלה, לשחק קצת? אוקיי, ולכתוב אפליקציה מלאה? כמעט ולא. מקווה שלא תשתעמם. אז קצת על עצמי, אני מקסים נובק. אני בתחום התוכנה משהו כמו 8 שנים, או לפחות 8 שנים משלמים לי על זה. בשנתיים האחרונות בעצם הצטרפתי לוויקס, ומאז אני תומך נלהב של סקאלה. כשהגעתי לוויקס עברתי מ-C-Sharp לסקאלה, בזמנו חשבתי ש-C-Sharp היא שפה מעולה, אני עדיין חושב ככה, וחיפשתי משהו חדשני יותר, מעניין יותר. וחיפשתי עבודה, אחד הדברים שבאמת שבגללו הגעתי לוויקס, זה סקאלה. קראתי על זה קצת, זה נראה מאוד מבטיח, ו... שנתיים לאחר מכן אני באמת חושב שזה אפילו עלה על הציפיות שלי. היום אני אחלוק אתכם את הניסיון שלי בסקאלה, ואני מקווה שתשתכנעו כמוני. אז קצת מה זה סקאלה, ולמה קוראים לזה The Better Java. סקאלה זה בעצם שפה נוספת מבוססת על ה-JVM. אז מצד אחד שפה חדשה, הרבה יותר מודרנית, עם הרבה יותר יכולות, הרבה יותר פרודוקטיבית למפתח. מצד שני, יש את כל היתרונות שאנחנו מכירים מה-JVM, אם זה ה-Runtime שאנחנו כבר מכירים וסומכים עליו, אם זה ה-IDE שלנו, ה-Build Tools וכו'. ההרצאה תתחלק גם לשתי חלקים. בחלק הראשון אני אסביר לכם למה אתם רוצים את זה. בחלק השני נדבר על איך בעצם עוברים מ-Java או שפת JVM כלשהי לסקאלה. אז בואו נתחיל. בחלק הראשון אנחנו נעבור באמת על חלק מאוד קטן של השפה. בחרתי כמה דוגמאות שהן יחסית פשוטות, אבל יש להן אימפקט גדול, ככה שאזור לכם משתכנע. אז דבר ראשון זה תמציתיות. ג'אווה היא שפה נהדרת, אבל הבעיה שלי איתה שהיא מצריכה המון בוילר פלייט. יש המון טקס מסביב, כותבים המון דברים על איך עושים דברים ולא מה אנחנו רוצים לעשות. אז בשביל להבין על מה נדבר, אנחנו נתחיל מדוגמת ג'אווה, ולאט לאט נראה איך הדוגמה הזאת תראה בסקאלה. הדוגמה הזאת זה דוגמה של קופה בעצם, הדוגמה בג'אווה 7, ואנחנו רואים כאן קופה, מקבלת מס, די פשוט, ויודעת לעשות סכום של מוצרים. אז הדוגמה הזאת בג'אווה 7, כי יש עוד המון קוד בייס שעדיין כתוב בג'אווה 7, וכולנו צריכים להתמודד עם זה. למשל גם פלטפורמות כמו App Engine עדיין תומכות רק בג'אווה 7. אבל בשביל להיות פיירים, אנחנו נשווה את זה לג'אווה 8. אז שוב, זה מי שלא מכיר ג'אווה 8, הדוגמה הזאת היא בעצם אותו דבר כמו הקלאס הקודם. בואו נתחיל לראות מה אנחנו לא צריכים פה. דבר ראשון, בג'אווה, הדיפולט של קלאס הוא Package Private. וזה גורר את זה שאנחנו צריכים לכתוב בכל קלאס מחדש, פאבליק, פאבליק, פאבליק. בג'אווה, בסקאלה, סליחה, המצב הוא לטובתנו, ופאבליק זה הדיפולט. אז זה כבר אפשר לזרוק. פסיק נקודה. גם אנחנו רגילים מזה מהרבה שפות תכנות, ותמיד זה נראה לנו לגיטימי, כל שפת תכנות שלמדנו, שמים פסיק נקודה, סוף שורה. בסקאלה הקומפיילר טיפה יותר חכם, הוא גם קורא קצת קדימה, הוא יודע להבין למה אנחנו מתכוונים, אז אפשר להעיף את זה. משהו לגבי סקאלה, אנחנו יכולים לכתוב פסיק נקודה, זה יעבוד, אבל לא חייבים, ובדרך כלל לא עושים את זה. אז אנשים שרגילים, לפעמים עדיין כותבים, אבל מהר מאוד נפטרים מהרגל הזה. פה אנחנו רואים שזה בעצם יש לנו קונסטרקטור שמקבל טקס, וגם יש לנו איזשהו שדה ששומר את הטקס. אנחנו עושים את זה המון, ויש פה המון קוד שחוזר על עצמו. בכל קלאס אנחנו מגדירים את המבנה הזה. בסקאלה זה יראה כך. אנחנו רק אומרים לו שיש לנו טקס מסוג דאבל. זה עושה את מה שראינו קודם. השאלה הייתה, האם צריך להגיד שטקס הוא פרייבט? אז בדוגמה שאנחנו רואים הוא פרייבט. אם רוצים שיהיה פאבליק, אפשר לכתוב את המילה ול לפני טקס, ואז הוא יהיה גם פאבליק. דבר הבא זה רטרן. גם ככה בג'אווה זה פרקטיס לא כל כך טוב, להתחיל לעשות רטרנים באמצע פונקציות. אז בסקאלה פשוט השורה האחרונה היא הערך החזר של הפונקציה. אם רוצים, אפשר לשים רטרן, לא חייבים, ובדרך כלל נהוג לא לעשות את זה. פה אנחנו רואים שתי דברים. דבר ראשון בג'אווה, best practice לשים final על משתנה, על פרמטר של פונקציה. אם לא נשים final ונשנה אותו, נקבל אפילו warning מהקומפיילר. בסקאלה, final זה הדיפולט. חוץ מזה, אנחנו גם משנים את הסדר של השם של המשתנה והטייפ. יש לזה שתי סיבות. דבר ראשון, בסקאלה יש הרבה יותר חשיבות לשם מאשר לטייפ, בגלל זה הוא מגיע ראשון. וסיבה שנייה, אנחנו תכף נראה בשקף הבא, זה type inference. דרך אגב, sequence, seek זה sequence, זה כמו list בג'אווה. כאן אנחנו אומרים
שהערך החזר של הפונקציה הוא דאבל. אבל בעצם אם נסתכל על הפונקציה, אנחנו רואים שאנחנו מקבלים פה רשימת מוצרים. מהרשימת מוצרים אנחנו לוקחים את המחירים שהם דאבל, סוכמים אותם, יוצא דאבל, וכופלים בית מס שהוא דאבל. זאת אומרת, ברור לנו שהערך החזר פה יהיה דאבל. ואכן הקומפיילר מספיק חכם להבין את זה לבד. אפשר לכתוב את זה, שוב, לא חייבים. גם בקוד הזה של Java 8, לא עוזר לנו שאנחנו אומרים פה שזה סטרים, ומאפ טו דאבל, מזל שזה דאבל, כי אם זה הדולר, אז היינו צריכים עכשיו פה עוד להתעסק עם זה, להימנע מכל זה. אז בעצם יש לנו פה רשימת מוצרים. מאפ עושה בעצם פרוג'קשן של זה, אז הוא לוקח כל מוצר והופך אותו לפרייס שלו, ואז אנחנו סוכמים את זה. בהמשך כמובן כופלים בטקס, פה זה די דומה לדוגמה של Java, אבל אם נשווה את שתי דוגמאות סייד בי סייד, אנחנו נראה את ההבדל. עכשיו ברור שיש פה איזושהי עקומת למידה, אבל ברגע שיודעים את זה, אנחנו הרבה יותר פרודוקטיביים, במקום להיות עסוקים בלהקליד, אנחנו יכולים בעצם להיות עסוקים בלפתח. אז ראינו דוגמה של כמה סקאלה תמציתית, בואו נראה קצת עוד דברים שעוזרים לנו, נדבר על immutability ו-domain objects. אז סקאלה היא מיוטבל בי דיפולט, לעומת ג'אווה שהיא מיוטבל בי דיפולט, זה מאוד מתאים לשפות פונקציונליות, הרבה יותר קל לעבוד בצורה שהיא מיוטבל. אני מקווה שאני לא צריך לשכנע יותר מדי למה מיוטבל, הוא יותר טוב, גם בג'אווה, בכל שפה אחרת, פשוט בג'אווה הרבה יותר קשה, הרבה יותר מסובך לעשות את זה. מיוטביליות כמובן עוזר לנו שהקוד שלנו יהיה ברור יותר, קל יותר להבנה, קל יותר לטסטס אותו, מתנהג הרבה יותר טוב בסביבה שהיא מולטי-טרדד. אתן לכם פה ציטוט של מרטין אודרסקי, היוצר של סקאלה בעצם, והוא גם אומר שעדיף לעבוד עם immutable objects ומתודות ללא side effects, וכמובן בגלל זה גם סקאלה נותנת לנו הרבה infrastructure מסביב, בשביל שיהיה לנו קל לעשות את זה. כמובן שיש מקרים, למשל אנחנו רוצים לכתוב איזשהו קאש, או קשרים דו-כיוונים, צריך state, אבל זה בסדר, ננסה לבודד את זה בצד. אז יש לנו כאן, אנחנו יוצרים set, אחרי זה יוצרים date עם הערך 2, מוסיפים את הדייט לסט, משנים את הערך של הדייט, ואז שואלים את הסט, האם הוא מכיל לדייט. מי חושב שהדפס פה true? אז בעצם התשובה היא שככל הנראה הדפס פה false, אבל אי אפשר לדעת. אז יצרנו הש סט, בעצם יש פה טבלה מהש קוד לבקט של אובייקטים. ככה ממש הש סט, בג'אווה או בכל שפה. לצורך הפשטות עשיתי פה מספרים רצים, כמובן שזה פשוט הש קודס. עכשיו יצרנו דייט, והכנסנו אותו. לצורך הדוגמה, נניח שהערך של הדייט הוא שווה להשקוד, כמובן שזה איזושהי פונקציה על הערך הזה. שינינו את זה ל-4, לא קרה שום דבר, ועכשיו אנחנו שואלים את הסט, האם יש לך דייט? מה שהסט עושה, הוא מחפש ב-4, ורואה אין לו כלום, אז הוא יחזיר false. אם במקרה זה היה נופל על הבקט של 2, אז הוא היה מחזיר true. יש פה בלוג פוסט שאני מאוד ממליץ לקרוא, בלי קשר לסקאלה או לכל שפה, על immutability ומיוטביליות, ומה כדאי וממה צריך להיזהר. הדוגמה הזאת לקוחה משם. לכולנו יוצא כל הזמן לכתוב כאילו בעבודה ביומיום, אנחנו עובדים עם הרבה domain objects. בואו נראה שוב דוגמה בג'אווה נתחיל. יש לנו איזשהו פרודקט. אנחנו צריכים פה קונסטרקטור כמובן, שמקבל את ה... יש לו name ופרייס, אנחנו צריכים שדות לשמור אותם, צריכים גטרים וסטרים. בעצם אמרנו שעדיף עם מיוטביליות אז לא צריך סטרים. חסכנו קצת, צריכים two string, שזה גם מתפס יפה, equals, hash code, כולנו מכירים את כל זה. מי כאן חושב שזה כמות סבירה של קוד לכתוב עבור מה שאנחנו מקבלים פה? הייתם רוצים את זה בשורה אחת? כן. אז אתם יכולים. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להוסיף את המילה case לפני class. אנחנו נקבל את כל מה שראינו קודם, ועוד הרבה יותר, אני אגע בחלק מהדברים בהמשך. עכשיו בטח חלק חושב, טוב, נו, מה הוא מדבר פה? כל הקוד שראינו קודם, אף אחד לא באמת כותב את זה. ID, אנחנו עושים פה קליק, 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 ויש לנו את זה. אז דבר ראשון נכון, אבל כאילו יש לנו שפה מסובכת, אז בואו נביא ID עוד יותר מסובך בשביל לתחזק את השפה הזאת. חוץ מזה, אנחנו, הרבה מחקרים מראים שאנחנו קוראים קוד מעל מפי 10 מה שאנחנו כותבים אותו. ויש לנו גם ציטוט פה של אנקל בוב שאומר בדיוק את זה. אז זאת אומרת, אם קל לנו לקרוא קוד, גם קל לנו לכתוב קוד. אז יש לנו יתרון משמעותי לסינטקס הזה. נמשיך, static type inference. ראינו את זה קצת בדוגמה הקודמת, בואו נדבר על זה קצת יותר. סקאלה, קומפיילר, הרבה יותר חכם. אז אם אני כותב val i שווה 8, הוא לבד מבין ש-i הוא integer. בדוגמה השנייה הוא מבין שזה string. כמובן שאם אנחנו רוצים, אנחנו יכולים גם להגיד לו שזה string. אם ניתן לו במקום buzz משהו אחר שהוא לא string, הוא לא יתקמפל. זה עובד כמובן עם כל דבר, עם פרודקט, עם סיקוונס, עם כל דבר שנרצה. בנוסף לזה שזה קל לנו וחוסך לנו כתיבה, השפה היא כן statically typed. זאת אומרת, אם יש לנו כאן פונקציה שמקבלת string, ואנחנו נותנים לה int, נקבל compilation error.
זה עובד גם עם פונקציות, כמו שראינו קודם. יש לנו פונקציה שקוראים לה add, מחברת שתי אינטג'רים, אז ברור שיצא, שיחזור אינטג'ר. עכשיו, בסקאלה נהוג, אפשר לכתוב ככה, אפשר לכתוב ככה. מה שנהוג לעשות במתודות שהן פרייבט, אפשר להשאיר בלי הערך, ואז נגיד, ואנחנו כותבים את ה-add הזה, רוצים להחליף את זה לדאבל, פשוט מחליפים את זה לדאבל, והכל, כל השרשרת של הפונקציה שלנו משתנה לדאבל, וזה טוב לנו, כיף לנו. לעומת זאת, בפאבליק, אנחנו רוצים לשמור על אינטרפייס קשיח, לא לפגוע באנשים אחרים, אז נהוג כן להציר על, על הטייפ של הערך החזר, ואז אם אני משנה משהו בטעות, הקומפיילר יגיד לי שמשהו לא בסדר. השאלה הייתה באיזה IDE אני עובד. אני עובד עם IntelliJ, עם פלאגין של סקאלה. יש לנו מבנים חדשניים בסקאלה שיכולים לעזור לנו לסדר את הקוד שלנו. דבר ראשון, אנחנו משתמשים בטייפים בשביל להבין את הפונקציות שלנו. כמו שאנחנו עושים פה בהרצאה הזאת, נתחיל מדוגמת ג'אווה שוב. אינטרפייס של קלקולטור עם המתודה divide one by, מקבל divisor. זאת אומרת, אנחנו לוקחים את המספר 1, מחלקים במספר שאנחנו נותנים לו. מה יקרה כשנריץ עכשיו את קלקולטור divide 1 by 0? אז יש כמה אופציות, אנחנו יכולים לנחש. אולי זה נל, אולי exception, אולי not a number. אז עכשיו אנחנו, או שנפתח את הדוקומנטציה של הקלאס הזה, שאולי נכתוב לזה טסטים, עדיף ככה נהיה יותר בטוחים. בסקאלה נהוג להתמודד עם הבעיה הזאת באמצעות ה-type system, שהיא הרבה יותר חזקה. אופציון בעצם הוא קלאס, שהוא קונטיינר לערך, או יכול להכיל, זאת אומרת, סם יכול להכיל ערך, או להיות נן, ואומר שלא קיים ערך, למשל בפונקציה שלנו, בדוגמה שלנו, הפונקציה לא מוגדרת. אותה דוגמה בסקאלה, תראה כך, הערך החזר הוא אופשן של דאבל. זה אומר לנו שהפונקציה לא תמיד מוגדרת. יכול להיות שיהיה ערך ויכול להיות שלא. ואז divide 1 by 0 יהיה שווה לנן, ו-divide 1 by 2 יהיה שווה סם של חצי. אז בואו נתחיל מדוגמה, דוגמה שהיא imperative style, כמו Java. יש לנו את האופשן הזה, אנחנו יכולים, עכשיו נגיד שאנחנו רוצים חצי מהתוצאה. אנחנו מגדירים משתנה half result, שמים לו null, ואז אומרים, טוב, if is defined, אז half result שווה result.get, שזה בעצם מוציא לנו את הערך שבפנים, חלקי 2. אחרת, לא בטוח מה נעשה פה, אולי נחזיר null, אולי exception, אנחנו שוב בבעיה. בואו ננסה לשפר את זה טיפה. אז half result גם יכול להיות option. אנחנו ניתן לו ערך התחלתי של none, ואם יש result, אז ניתן לו sum עם חצי של התוצאה. זה סגנון שהוא אימפרטיבי, די דומה להרבה קוד ג'אווה שאתם בטח כותבים בצורה הזאת. וגם הרבה פעמים שעוברים מג'אווה לסקאלה, בהתחלה כותבים בצורה הזאת, ואז עוברים לסגנון שיותר פונקציונלי. הקוד הזה עושה בדיוק מה שראינו קודם. רק בלי המשתנה עם הסטייט, מפ, זה כמו בדוגמה שראינו בהתחלה, עושה פרוג'קשן. אפשר לחשוב על האופשן הזה כליסט עם מערך אחד או בלי איברים. זאת אומרת, נאן זה מערך, איזה ליסט ריק, או סאם זה ליסט עם איבר אחד. ואז המאפ, במידה וקיים ערך, הוא יעשה את הפונקציה שאנחנו רואים פה. אפשר לכתוב את זה עוד יותר קצר בסקאלה, בצורה הזאת. דברים נוספים נחמדים שאנחנו מקבלים פה עם האופשן, יכולים להגיד default values, זאת אומרת, שים לנו את האופשן, get or else את הדבר הזה. אפשר לשרשר, אם יש לנו כמה אופשנים, אפשר להגיד או זה, או זה, או זה, או זה. אם אנחנו עובדים עם Java API, יש לנו איזשהו Java API שמחזיר איזשהו טייפ, אבל יכול להיות גם נל. כשאנחנו נתקלים במצב הזה, מה שאנחנו צריכים לעשות זה לעטוף את זה באופשן, כמו כאן, וזה עובד לפי החוקים הבאים. אופשן של נל הוא נן, ואופשן של אובג'קט הוא סם של האובייקט הזה. אז אם יש לכם איזשהו API שאתם בספק לגביו, יכול להיות נל, יכול להיות לא, פשוט תעטפו אותו באופשן, ואתם לא תתקלו בנל פוינטר אקספשן. אני לא זוכר, באמת לא זוכר את הפעם האחרונה שהיה לי את הדבר הזה. טראי הוא בעצם מאוד דומה לאופשן. ההבדל שאופשן אומר או שיש תוצאה או שאין, טראי יכול להיות סקסס עם התוצאה, או פיילר שמכיל גם throwable, את הסיבה לתוצאה, די דומה לאקספשן, אני לא הולך להיכנס לזה, באמת די דומה לאופשן, למה שראינו. השאלה הייתה, האם זה כמו try-catch של Java? אז התשובה היא שלא. זה, אם נסתכל לדוגמה הקודמת, הקלקולטור החזיר try של דאבל, ואז אנחנו יכולים שוב לעשות עליו את כל הדברים שראינו, get or else עם default value, יכולים לעשות map ולעשות איזשהו משהו, איזושהי מניפולציה על הערך, יכולים לעשות recover ולתפוס את האקספשן ולעשות משהו אחר, אבל ברמת הטייפ כבר ברור לנו מה יש פה. בואו נמשיך. Elegant flow. יש לנו, בואו נסתכל שוב על דוגמת Java. אני בטוח שכל אחד פה בחדר הזה כתב משהו בסגנון הזה. יש לנו איזו פונקציה שמקבלת product. לא בטוח שיש product, יכול להיות שזה נל. לפרודקט יש פוטו, אבל לא בטוח שיש פוטו, יכול להיות שזה נל. ולפוטו יש URL, אבל גם הוא יכול להיות נל. עכשיו זה מתחבר למה ששאלת קודם, שנכון, בג'אווה 8 נגיד יש אופשנל שהוא מאוד דומה, אבל בג'אווה 8 אין את זה.
בסקאלה, הקוד הזה יראה כך. כל דבר שהוא לא בטוח שיש אותו, הוא יהיה אופשן במקום הטייפ עצמו. כאן שינינו שהפונקציה מקבלת אופשן של פרודקט, לפרודקט יש אופשן של פוטו, ולפוטו יש אופשן של סטרינג. הקונסטרקט הזה נקרא for comprehension. בואו נעבור על זה. שורה הראשונה, אנחנו אומרים לו דבר כזה. קח מהפרודקט אופשן את פרודקט. תוציא אותו מבפנים. אם אין שם פרודקט וזה נאן, כל הדבר הזה יחזיר נאן פשוט. ויחזור פה נאן. דרך אגב, הערך החזר פה של הפונקציה הזאת, זה אופשן של סטרינג. כן, זה אופשן של סטרינג. אם היה פה, אז הפרודקט נכנס למשתנה פרודקט. אנחנו מוציאים מהפרודקט את הפוטו. אם לא היה פוטו, אז יחזור נאן. אם כן יש פוטו, הפוטו ייכנס למשתנה פוטו. וכן הלאה. אז ברור שהקוד הזה, יכול להיות שבהתחלה קצת קשה להבין אותו, למי שלא רגיל, אבל שמתרגלים זה מאוד קל, אבל אני חושב שגם מי שלא מבין, אפשר לראות שזה הרבה יותר נקי וקרי וקל מזה. השאלה הייתה אם זה דומה ללעבוד ממפ. זה בעצם קיצור, זה סינתטיק שוגר, זה כמו לעבוד עם מפ, מפ ופלט מפ. אני אחזור על השאלה, השאלה הייתה האם, מה קורה אם אנחנו רוצים איזשהו תנאי נוסף לזה שהוא לא נעל. אז כן, כאן בתוך ה-for comprehension הזה, אתה יכול להוסיף guard, להגיד if URL שונה מסטרינג ריק לצורך העניין, כאילו ואז אם הוא יהיה שונה אז זה ימשיך, ואם לא אז הוא... כן, אתה יכול לכתוב guard. השאלה הייתה אם אפשר לכתוב forward yield בפנים, אבל למה שתרצה לעשות דבר כזה? בגדול אתה יכול, כאילו, אתה יכול גם לעשות פה פונקציה שתחזיר לך אופשן, הרי כאילו פונקציה שהיא על ה-forward yield, ואתה יכול לכתוב גם בפנים, זה לא משנה, אבל אני לא בטוח שיש סיבה לעשות את זה, אבל אפשר. כי זה בעצם כמו נסטינג, זה בעצם אפשר לחשוב על זה כ-for של product, ובפנים יש for של זה ו-for של זה, פשוט עושים את זה flat לזה. שאלה אם זה מקביל ל-yield ב-.NET? לא. אפשר על ידי view, אבל בסקאלה, כשעובדים עם קולקשנים, הדיפולט זה eager evaluation, בניגוד ל-.NET למשל, שהדיפולט זה lazy evaluation. אפשר לעשות lazy על ידי המילה view, אבל בצורה הזאת זה אחד, אפשר לעבוד גם עם ליסטים בצורה הזאת, או כל enumerable. עם טראי אפשר לעבוד בצורה הזאת, עם הרבה דברים אפשר לעבוד. כל דבר בעצם שיש לו map ו-flat map יכול לעבוד בצורה הזאת. בסקאלה יש משהו מאוד חזק שנקרא pattern matching. בהתחלה זה קצת דומה ל-switch case שאתם רגילים מ-Java, שהוא הרבה יותר חזק. יש לנו פה איזשהו ערך x שהוא any. בסקאלה זה משהו שמשותף לכל האובייקטים, כולל פרימיטיבים. עשיתם קצת כזה, עושים x match, ואז מתחילים לתת לו תנאים. אפשר להגיד לו case 1, תחזיר את הסטרינג הזה. עכשיו, ההשוואה היא פה גם על הטייפ, וגם על הערך עצמו. יכולים גם לעשות את זה עם אחד סטרינג, ואז נגיד לו, it's a string. אם אנחנו לא רוצים להשוות על הערך, ורק רוצים לקבל ערך מטייפ מסוין, סוג של is instance of, אפשר להגיד b boolean, ואז להשתמש בו גם בתוך של מה שאנחנו רוצים להחזיר. אם זה int, ואם הוא גדול מ-0, תכתוב it's a positive integer. אם אנחנו רוצים משהו מטייפ מסוים, אבל לא אכפת לנו מהטייפ, יש לנו דרך סמנטית להגיד את זה, אנחנו רוצים שזה יהיה סטרינג, אבל לא כזה משנה לנו מה זה. אפשר גם לעשות יוניון בין טייפים, אם זה אחד מהטייפים האלה. ויש לנו גם דיפולט קייס. אם זה עובד פה אחד-אחד, זה עובד שורה-שורה, ואם זה לא תפס אף אחד, זה הדיפולט קייס. אם אין לנו דיפולט, ואף אחד מהם לא תפס, יזרק אקספשן. דיברנו בהתחלה על קייס קלאסס, ואמרתי שיש דברים נוספים שהם טובים, חוץ מכל הגטרים, סטרים, מה שאנחנו רגילים לקבל. אז אנחנו גם מקבלים משהו שנקרא אקסטרקטורים בחינם. אז הדוגמה הזאת זה הפרודקט שכתבנו לו קייס, שעשינו קייסלס בהתחלה. אז בקייס הראשון אנחנו אומרים, אם השם לא אכפת לנו, אבל אם המחיר הוא אפס, תתפוס את זה. בדוגמה השנייה, תוציא לי את ה-name וה-price לתוך המשתנים name ו-price, ואנחנו לא צריכים להתחיל לעשות עכשיו product.name, להוציא מה שצריך, הוא כבר הוציא לנו את זה. דוגמה קצת יותר מתקדמת, אבל אתם יכולים גם לכתוב custom extractors, שתי סיבות לעשות את זה. אחד, זה אתם רוצים להפריד את הקוד של ה-extraction מה-match, וסיבה שנייה זה, נגיד אתם עובדים איזשהו Java class שאין לו את זה, אתם רוצים לכתוב לו כזה דבר. אז דוגמה הזאת, אנחנו רואים Java Net URL, ובעצם מה שעשיתי פה, כתבתי פה את האובייקט הזה HTTP, Object זה כמו סינגלטון בסקאלה, אנחנו לא ניכנס לזה היום. כל שצריך לעשות זה לממש לו מתודת שנקראת unapply, שמקבל את URL ומחזירה אופשן של סטרינג. אם אני אחזיר פה סם, אז ה-case יתפוס, ואם אני אחזיר none, אז הוא לא יתפוס. אז בדוגמה הזאת, אם זה HTTP, אני בודק פה אם הפרוטוקול הוא HTTP, תחזיר את ה-URL. יכול להיות שבהתחלה זה קצת קשה להבין את זה, אבל רק תשימו לב כמה זה נקי, כמה זה מופרד, איזה יפה זה. יוצא לנו לכולנו לעבוד המון עם סטרינגים. אז כמו בהרבה שפות פרונט-אנד, זאת אומרת, בג'אווה זה די מסורבל, יש את האחוזים האלה, צריך לשמור על הסדר, פתאום מוסיפים משהו באמצע, צריך להתחיל להזיז הכל, לא כיף. סקאלה, כל מה שצריך לעשות לפני הסטרינג, לכתוב את המילה S, את האות S, אומר לו, זה אומר לו שהוא צריך לעשות סטרינג אינטרפוליישן, אפשר לעשות דולר, משתנה, והודפס לנו בעצם מה שאנחנו רוצים. מאוד קל. לגבי quotes,
הרבה פעמים אנחנו עובדים קוואטס, שוב, בג'אווה צריך להתחיל לעשות אסקייפינג, סקאלה, מאוד פשוט, שלוש קוואטס, יכולים לכתוב אסקייפינג חופשי, יכולים גם לעבוד אפילו מולטי-ליין. מאוד קל, מאוד עוזר, שרוצים לכתוב ג'ייסונים, XML-ים, whatever. טוב, אז עד כאן, זה הפיצ'רים של, כמה מהפיצ'רים של סקאלה, ואני מקווה שהשתכנעתם. אני מאוד אוהב את סקאלה, וחוץ ממני, בשנה נערך סקר של Stack Overflow, על שפות שאנשים אוהבים. אז ב-Loved Languages, מתוך השפות JVM, אנחנו רואים שסקאלה בעצם במקום הראשון, ובמקום הרביעי סך הכל. אז יש עוד הרבה אנשים כמוני. הסקר הזה מדבר על ארצות הברית, אבל זה גם המשכורות הכי גבוהות. אז זה גם פרופיט. לא יודע אם זה שאלה, אבל אמרו שזה דבר ראשון מגניב, אבל חושבים שלא, אין פה איזשהו קילר פיצ'ר שנותן כוח נוסף. אז התשובה היא, אין פה איזשהו קסם, זה לא... כל מה שאפשר לעשות פה, אפשר לעשות גם בג'אווה. אבל אתה תעשה את זה בהרבה פחות קוד, הרבה יותר בכיף, ובמקום להיות עסוק בלהקליט כל היום, תוכל בעצם לפתח. יהיה לך גם הרבה יותר קל לתחזק את הקוד שלך. מקווה שזה עונה, זאת אומרת, אין פה איזושהי יכולת מיוחדת. זה גם באסמבלר אתה יכול לכתוב את כל מה שהראיתי לך פה. פשוט זה יהיה לך הרבה יותר קשה. השאלה כן הייתה על סקלביליות, על פרפורמנס. אני אתייחס לזה בשתי דברים. מבחינת סקלביליות של קוד, מיינטנס, זה גם שאלה שיכולה להיות רלוונטית, מיינטנס של קוד. אני חושב שהראשי תיבות של סקאלה זה scalable language. לא יודע אם זה קשור, אבל לדעתי הרבה יותר קל לתחזק קוד גדול שהוא כתוב בסקאלה. שוב, הרבה יותר קצר, הרבה יותר תמציתי, הרבה יותר קל להבין מה קורה. מבחינת פרפורמנס, עשו הרבה מחקרים ובדיקות בנושא. הפרפורמנס של סקאלה הם די זהות לג'אווה, ברוב המקרים. כן, זה לא משנה, אז כן, זה פשוט, הרי שאתה מקמפל את זה, זה מתקמפל לבייט קוד של JVM. הרנטיים בכלל לא יודע שזה סקאלה. השאלה הייתה שבסקאלה, בגלל שזה מעודד אימיוטביליות, נוצרים המון אובייקטים בזמן ההריצה, והתשובה היא נכון, אבל בגלל, אני לא אכנס לזה היום, אבל אתה יכול לקרוא על זה, בדרך כלל רוב האובייקטים שנוצרים בסקאלה הם short-lived objects, מה שנאמר פה שלפעמים יש איזשהו אזור בעייתי, ולפעמים מפתחים בג'אווה את האזור הזה, לא נתקלתי בדבר כזה אף פעם, ואם יש לך איזה משהו ספציפי שאתה כן רוצה מוטציות או משהו כזה, אתה יכול לכתוב את זה גם בסקאלה, אתה לא צריך לכתוב בג'אווה. השאלה הייתה שאנחנו כותבים קוד בסקאלה, הוא בעצם מתקמפל ל-JVM byte code, וכשיש exception או משהו כזה, מה קורה ל-stack trace? אז ה-stack trace לפעמים הוא קצת פחות ברור, עדיין אפשר להבין אותו, זאת אומרת, הרי מאחורה הוא במקום הלמדות, למשל, בג'אווה 7, הוא יוצר כל מיני אינטרפייסים אנונימיים, בג'אווה 8 זה השתפר קצת. בגדול, הוא פחות קרי מג'אווה, אבל הוא קרי בהחלט אפשר להבין ולעבוד איתו. רוצים לעבור לג'אווה, איך מתחילים? דבר ראשון, תדעו שאתם לא לבד. משתמשים בזה בהרבה חברות מאוד גדולות, וגם כמה סטארט-אפים שאני מכיר. בנוסף, גם יש קהילה שכל הזמן גדלה.